אתם כעת מתמודדות בבית, והבעלים שלכם מתמודדים בצבא, כל עם ישראל מתמודד עכשיו. ואני רוצה לומר לכם איזשהו משפט. יש פסוק שאומר בתהילים, פרק צדיק א', רק בעיניך תביט ושלומת רשעים תראה. אנחנו רואים איך הקדוש ברוך הוא מכה את האויבים, מכה את האיראנים, מכה אותם, פשוט אלה שרצו למחוק ולשטח את ירושלים ותל אביב וחיפה, אלה שמדברים כל פעם להשמיד אותנו, הגדולים שבאויבינו. ואנחנו רק מביטים ורואים איך הקדוש ברוך הוא משלם להם, שלומת רשעים תראה. ואנחנו זוכים באמת שזה מתקיים בנו בחוש עין בעין, ומתפללים שגם הפסוקים האחרים באותו מזמור, אלה שאומרים, לא תירא מפחד לילה, מחץ יעוף יומם, כן? אלה שיורים עלינו, מדבר, דבר, מגפה, מדבר באופל יהלוך, הולך בחושך, מכתב ישות צהריים. מתפללים הקדוש ברוך הוא שלא יהיה לנו את החשש הזה, כמו שהשם מציל אותנו מחץ יעוף יומם, כך גם כן יציל אותנו מדבר, דבר זה שם כולל לכל המגפות, מדבר באופל יהלוך, מכתב ישות צהריים, יהיה רצון שאמת תהיו אתם וכל בני ביתכם, אתם והבעלים שלכם, הם וכל חיילי ישראל, שמורים מכל רע, ממש יתקיים בהם, ועברתו יסך לך, ותחת כנפיו תכסה, צינה וסוחרה אמיתו, שיגן עלינו, יפרוס עלינו סוכת שלמה, ונהיה מוגנים מכל רע, כמו ביציאת מצרים. אמן ואמן.